היי חברים, בסרטון שלפניכם אני רוצה להדגים לכם משהו שהרבה שואלים אותי לגביו, זה בעצם איך להעלות קמפיין בפייסבוק שבעצם רץ לפי שעות וימים שאתם קובעים אותם מבעוד מועד. כיום באופן רגיל שאתם מעלים קמפיין, בעצם דבר היחיד שאתם יכולים לקבוע זה את הימים, מתי מתחיל ומתי מסתיים הקמפיין. אתם לא יכולים לקבוע שהמודעות ירוצו בעצם בימים מסוימים, בשעות מסוימות, בימים מסוימים. אז זה באופן רגיל, אבל כן יש את האופציה. האופציה קיימת במערכת שנקראת Power Editor, אני מאוד ממליץ ללמוד עליה קצת, איך להשתמש בה, יש לי מדריך באתר, אתם מוזמנים לגשת אליו. ואתם תכף תראו שהתהליך הוא יחסית קל. חשוב לזכור פה שני דברים. א' כל, זה לא מתאים לכל סוגי הקמפיינים, צריך לחשוב טוב טוב האם כדאי בכלל לעלות קמפיין שמבוסס על שעות. ב' חשוב מאוד שהקריאייטיב, זאת אומרת התוכן של המודעה והתמונה של המודעה יתאימו לשעות, אחרת זה קצת בזבוז של הכלי ואתם לא באמת ממצים את כל הפוטנציאל שבו. אז כדי לגשת לכלי אנחנו בעצם ניגשים ל-Power Editor, כאן אני פתחתי כבר חשבון Power Editor מלכתחילה. אנחנו פותחים כל קמפיין שהוא, זה לא משנה איזה סוג קמפיין, במקרה הזה אני אפתח קמפיין נגיד שמבוסס על להביא לייקים לעמוד. וברגע שהקמפיין נוצר, אני בעצם יוצר סט מודעות, וכאן בעצם, תכף תראו, מתרחש כל הקסם, כמו שאומרים. אוקיי, אז כרגע האופציה שיש לי זה בעצם, או שהקמפיין שלי רץ מעכשיו ועד אין סוף, או שבעצם אני יכול לקבוע לו תאריך סיום, אבל זה לא מה שאני מחפש. אני מחפש שהקמפיין שלי ירוץ בשעות מסוימות, או ליתר דיוק הסט ירוץ בשעות מסוימות. אז קודם כל כדי להפעיל בכלל את האופציה, אנחנו צריכים לעבור לתקציב תקופתי. זאת אומרת לקבוע מראש איזשהו תקציב לתקופה מסוימת, ובואו נגיד שאני אתן לזה $1,000. אוקיי? אני אומר לו שהקמפיין מתחיל היום ויסתיים נגיד עוד חודש מהיום. בעצם ברגע שקבענו שהתקציב הוא תקופתי ולא פר יום, תחת Add Scheduling בעצם תיפתח לנו האופציה לקבוע את השעות ואת הימים שבהם הסט הספציפי הזה ירוץ. ברגע שנלחץ על האופציה הזו, אתם תראו שתיפתח בפניי טבלה שמחולקת לימים ולשעות. וכאן בעצם מתרחש כל החלק המעניין שבו אני קובע מתי הסט הזה, הספציפי הזה, עומד לרוץ. אז יש לי אופציה לבחור שעות קבועות בכל יום, יש לי אופציה לבחור שעה מסוימת ביום מסוים, ויש לי אופציה לבחור את כל היום. אז בואו נגיד שאת הסט הספציפי הזה, אני רוצה שהוא ירוץ כל יום ראשון, כל היום, בכל השעות. אני רוצה שהוא ירוץ כל יום בין השעות 9 עד 12, ואני רוצה שביום שלישי הוא ירוץ גם בין השעות 6 עד 9. אוקיי? אז זה בעצם מה שעשיתי כאן. מצד ימין אנחנו מסמנים את כל היום, בגלל אנחנו רוצים שזה ירוץ כל היום. למטה אנחנו מסמנים שעות במהלך כל הימים, ובמשבצות עצמן אנחנו יכולים לסמן סימונים בודדים של שעה אחת, מ-3 עד 4, מ-4 עד 5, מ-5 עד 6, וכן הלאה וכן הלאה. זהו, זה בעצם כל הסיפור של קביעת השעות והימים לסט הספציפי הזה. כמו שאמרתי לכם, אחד הדברים החשובים ביותר זה שהקריאייטיב יתאים למה שאתם מקדמים. מאוד ממליץ שאם המודעה שלכם רצה בבוקר, אז התוכן יהיה כתוב בסגנון בוקר טוב ואז המסר שאתם רוצים להעביר, או ערב טוב ואז המסר. מניסיון זה עובד מעולה. שוב, לא בכל קמפיין זה נחוץ, לא צריך לרוץ לעשות את זה בכל הזדמנות, אבל כן, כדאי מאוד לנסות את הכלי הזה ולראות מתי זה מתאים לכם, איך זה מתאים לכם, והעיקר שיהיה